אם אחרי שעשית סינון ראשוני עדיין שרדו אצלך הרבה זברות, אז אתה צריך לעשות גם סינון שני. ואיך עושים את זה? אני מזמין את כל המועמדים, את כולם, ביחד, באותו יום, לאותו חדר, באותו זמן, כדי שכולם יבואו ביחד, כי ברגע שהם רואים שיש הרבה מאוד אנשים על אותה מועמדות, הם מתייחסים למשרה הזאת ברצינות רבה יותר. עכשיו שימו לב מה אנחנו עושים. העוזרת שלי פוגשת אותם, מכניסה אותם לחדר, אומרת להם, כאן מים, כאן שירותים, כאן תשבו בבקשה, וחכו, ועוזבת אותם. עוברים 10 דקות, שום דבר לא קורה, 20 דקות, שום דבר, 30 דקות, מישהו מתחיל להתעצבן, מישהו קם והולך, מישהו מתחיל לפקוד, בו, למה הזמינו אותי לכאן אם לא מתייחסים אליי וכו'. הכל בסדר, ממשיכים. אחרי שעה, העוזרת שלי נכנסת ואומרת, אתה, אתה ואתה, כנסו בבקשה לרעיון, כל השאר משוחררים. מה שקורה שבחדר הזה יש לי מצלמה נסתרת, ואני מסתכל טוב מאוד מה אנשים אומרים, איך הם מתנהגים במצב של לחץ. ומי שיושב בשקט ומחכה לתור שלו, זה בדיוק בן אדם שאני צריך. מי שמתעצבן, מי שבוכה, הוא גם יפקה לי בעבודה. הוא יתעצבן לי על הלקוח, שאין לו זכות להתעצבן על הלקוח. כי ברגע שהלקוח יעצבן אותו, הוא גם יגיד לו בו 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 בו, ולך מפה וכו' וכו'. אני לא צריך בן אדם כזה במערכת שלי. אם אחרי זה נשארו מעט אנשים, מעט מועמדים, מעולה, תכניס אותם לרעיון אליך. אם עדיין נשארו הרבה אנשים, אז אתה יכול לעשות להם עוד טסט. מה שאני עושה בדרך כלל, נותן להם מעין שאלון כזה, על 3-4-5 עמודים, שצריך למלא הכל ביד, ושואל אותם כל מיני שאלות, שאלות חכמות, שאלות לא כל כך חכמות, לא משנה מה השאלות אגב. כי מה שחשוב לי כאן, לראות שבן אדם באמת ממלא כל סעיף, זאת אומרת, מתייחס ברצינות לעבודה שנתנו לו. גם חשוב מאוד צורת הכתיבה שהוא כותב. המקצוע הזה נקרא גרפולוגיה. אם אתם תחפשו באינטרנט, תמצאו. לפי הכתב של בן אדם אפשר לזהות מה האופי של בן אדם. אז ברגע שהוא נכנס לרעיון, אני גם מסתכל מהו מילה בשאלון, וכבר על צורת הכתב שלו, על איך שהוא כתב, אני יכול לזהות מה הבן אדם, איך הוא התנהג במצבים כאלה ואחרים, איך הוא התייחס למשימות שניתן לו וכו'. אבל שוב, זאת משימת טסט נוספת. אם שרדו אצלך הרבה זברות אחרי סינון שני, אז זה סינון שלישי. אנחנו ממשיכים הלאה.